מתוך הפנטזיסטיק, קורפוס 73. פרק הראשון. קטע קצר, מתוך שלושה קטעים של שיר. Thank you.
את הבמה לאנסמבל של כל 8 הצ'לנים, ומעכשיו יהיה את הבמה על הבמה, ואני לא על הבמה. היצירה הבאה היא בעצם, אנחנו חוזרים, היא בעצם אקספרימנט קטן. היו היה מורה לכינו, שבטח המכירה, שבצ'יק, כתב כמה ספרי תרגילים וספרי אינדיס חשובים, ועיבדו אותם בצ'לו,
Thank you.